שלום, ערב טוב. בשאלה הזאת אנחנו יודעים ששתי שביעיות מהילדים בגן הם בני 7 ו-25% מהילדים בגן הם בני 6. אנחנו גם יודעים שישנם 300 ילדים בני 6 ו-7 בגן. שואלים אותנו מה המספר הכולל של ילדים בגן. אז קודם כל אנחנו יכולים לראות שזו שאלת אחוזים, כי נתונים לנו פה אחוזים. עכשיו, אומרים לנו ששתי שביעיות מהילדים ועוד 25%, שזה רבע מהילדים, הם ביחד 300. אז לכן החישוב שלנו יהיה שתי שביעיות מהילדים, זה שתי שביעיות X, ועוד רבע מהילדים, 25% X. זה שווה לנו ביחד ל-300. עכשיו יש לנו כאן שתי שביעיות ועוד רבע, אז בואו נרחיב את השברים. הגורם המשותף שלנו יהיה 28. אז את 7 אני צריך להכפיל ב-4, ואת 4 אני צריך להכפיל ב-7. אנחנו מקבלים פה 8 חלקי 28 x ועוד 7 חלקי 28, וזה שווה לנו ל-300. עכשיו אנחנו יכולים לחבר את המונים, כי יש לנו מכנים דומים, ביחד 15x חלקי 28 שווה לנו ל-300. עכשיו אנחנו יכולים, כדי להיפטר מהשבר, או להכפיל במונה, או להכפיל במכנה, או לחלק במונה. מכיוון שיש לנו מספר מאוד לא נחמד במכנה, ומספר מאוד נחמד במונה, שמצטמצם לנו עם ה-300, אנחנו נעדיף קודם כל לחלק את כל המשוואה ב-15. אנחנו מקבלים x חלקי 28 שווה לנו 20, x שווה לנו 560.